התחלתם? סליחה. אז מה קורה נקני? כאן אושריק טריק, והיום אנחנו הולכים לנסות כל מיני מתכונים שאפשר להכין במיקרו. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז עוברים למתכון הראשון, שזה סופלה שוקולד. אני לקחתי את המתכונים מהאינטרנט, מאיזשהו אתר, אני לא זוכר את השם שלו. אז, אוקיי, הדבר הראשון זה 3 כפות של נוטלה. אוקיי, שמים, אבל לא לעשות כמוני, לא ללכלך את כל האצבע, אוקיי? לא ראיתם את זה. וכף אחרונה. לא ראיתם את זה כאן. אין לי איפה לשים את זה. איפה אני שם את זה עכשיו? לפחות אחד מהם נשים את זה על זה. אוקיי, עכשיו יש לי כאן קמח, רק תיזהרו שאתם פותחים את הקמח. צריך 2 כפות של קמח. 2 כפות של קמח. אוקיי, יש לי פה עכשיו, עשינו 2 כפות של קמח. עכשיו אבקת אפייה. כי אנחנו צריכים חצי. כן, רק לא לעשות כמוני ולהתלכלך כולך. לא לעשות כמוני. כן, דחינו כמוני, אבל לא להתלכלך כמוני. חצי כפית אבקת אפייה. עכשיו ביצה. אני הכנתי מראש, אני הולך להביא. לא יכולתי להראות שזה נשבר כי הכנתי, אז אוקיי, שמים ביצה ומערבבים הקף של הנוטלה. עכשיו צריך לערבב עד שאין גושים. אני אסיים לערבב ואחזור אליכם כדי לא סתם לבזבז. אוקיי, ועכשיו אין גושים. זה אש. אוקיי, עכשיו אני רק אקח את החתיכת נייר הזאתי ואנסה להוריד את זה. אל תדאגו, זה נייר נקי. אוקיי, מושלם. עכשיו מעבירים את זה למיקרו. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את זה למיקרו. זה צריך להיות דקה במיקרו. צריך להיות חצי דקה במיקרו. תתחילו בחצי דקה. אם זה לא עובד לכם בחצי דקה הראשונה, אז תוסיפו עוד דקה. זה במיקרו לחצי דקה, ועכשיו אנחנו עוברים למתכון הבא. אוקיי, מושלם חברים. עכשיו אנחנו עוברים לעוגיות. אפשר איזה עוגיות שבא לכם. אני ממליץ על אוריאו, אבל בגלל שלי לא היה אוריאו בבית, לקחתי עוגיות שוקולד צ'יפס. אוקיי, זה מוכן, אני כבר חוזר.
אז יש לנו את זה. אוקיי, אז לוקחים עוד ספל, כי מתכונים בספל למיקרוגל. אז אחר כך אני אלך לקחת את זה. עכשיו לוקחים עוגיות, אני הלכתי על שוקולד צ'יפס, כמו שאמרתי לכם כבר, ושמים 4. ואז רבע כוס חלב. אוקיי. זה יותר מדי שעשיתי קצת. נוסיף עוד קצת כי זה לא מספיק. ואתם בטח יודעים מה עושים. מואחים את העוגיות. בגלל זה המלצתי על אוריו, כי אוריו זה יותר קל עם אור. ידעתי שהייתי צריך פשוט לקנות אוריו. מסתבך. אוקיי, זה נראה שזה מתחיל להיות טוב. אוקיי, זה מתחיל להסתדר. אוקיי, ומושלם. עכשיו אנחנו לוקחים כף סוכר. יש לי כאן סוכר, לוקחים. כף סוכר. וחוזרים לקמח שלנו, שהשארתי אותו פתוח משום מה, וגם את החלב השארתי פתוח. כן, אל תזמינו אותי לעבוד במטבח שלכם, אני סתם אעשה בלאגן מטורף. יואו, למה זה כל שנייה עושה קצת? אוקיי, כף קמח. אל תעשו ככה בחיים שלכם, רק פשוט תעשו ככה, אוקיי. אוקיי. אוקיי, עכשיו חצי כף, חצי כף של אבקת אפייה. אם ראיתם את המתכון הזה איפשהו, אז זה אומר שכנראה אני ומי שצילם אותו, כנראה בחרנו מאותו אתר, כי אני יודע שמישהו כבר ניסה אותו, אבל אין אף הבדל. עכשיו צריך כף קקאו, אבל לי אין קקאו. אז הלכתי על שוקוליד, כי בואו, זה כמעט אותו דבר. לא לצאת עליי בתגובות. אם יהיה תגובות בכלל. אוקיי. עכשיו, זהו. עכשיו צריך לערבב את זה. עכשיו נערבב קצת. אוקיי, זה נראה קצת כמו שוקו. איך זה נראה כמו קי? עכשיו זה נראה כמו קי. האמת, זה אחלה בלילה אם אתם רוצים לעשות מתיחה למישהו שהקטם. כן, זה גם מתאים. טאם-טאם, אני לא באמת עשיתי את זה, אבל זה בהחלט מותר. אין לי איפה לשים את זה, אז נשים את זה על השקית של אבקת אפייה. עכשיו מכניסים את זה למיקרו. ועל הדרך... וואו! אוקיי, המתכון השני לוהט. פשוט לוהט. אוקיי, אותו שנייה, אותו שמים לדקה במיקרו. אוקיי, הסתכלו איזה מושלם, יצא לי הסופלה. איזה מדהים הוא יצא. מדהים, אבל רותח.
ועכשיו, אין כמו בשביל החורף, כוס, קוקו. אוקיי. אני עושים את זה. אני בלגן רציני כאן, תנער. אוקיי, אז. חצי כוס חלב. כן, כן, חוזרים לחלב. חצי כוס חלב. אוקיי. חצי כוס חלב. עכשיו לוקחים 4 קוביות של שוקולד מריר. אני אוסיף עוד חלב כי זה חסר. אוקיי, אני כבר... אז אוקיי, עכשיו ברגע שלקחנו את החלב, אז עכשיו אני הולך אוקיי, אז בואו איתי. שמים את החלב במיקרו לדקה וחצי, דקה ועשרים. אני בגלל שאני יכול לעשות את זה רק 30-30 שניות, אז אני פשוט עשיתי את זה לדקה ו-30 שניות. עכשיו בואו אני אראה לכם איך העוגיות יצא. אם אתם רוצים, בגלל שאני פשוט שמתי יותר מדי מהחומרים, בגלל שאני שמתי יותר מדי מהחומרים הזה התחיל לצאת, וזה נראה כאילו בן אדם הקיא לכוס. אבל זה אחלה מתיחה לעשות. אוי לא, הקנתי לכוס. אני האמת רק בוחן את המתכונים האלה. הם מתכונים שאמרו לי שהם טובים, אז אני רציתי לבדוק אותם. אוקיי, אני הולך לבדוק את זה. אוקיי, נשאר לך חצי דקה. אוקיי. אני אראה לכם שזה מוכן. אוקיי, זה יצא. הנה זה, אני אקריא את המצלמה. אז זה יצא, את זה אני אזיז את ה... כי לתוך כוס הזה אני אזיז. היי ואבוי, אתם לא רוצים בכלל לראות איך רע השולחן הזה נראה עכשיו. אוקיי, אז עכשיו את הספל עם החלב מזיזים הצידה. לוקחים ספל נוסף, שמים בו עוד חצי כוס. אני כל הזמן משתמש בכוס כזאת ואז שופך. זה טוב, כל הראשית. חצי כוס. כן, רק לא לעשות כמוני ולשפוך את החלב. לא לעשות כמוני ולשפוך את החלב החוצה. עוד קצת. כן, סליחה, אני פשוט צמא ורעב מאוד היום. אוקיי. אז. עכשיו, אני הבאתי איתי גם קורנפלור, הנה תראו. אוקיי, ו... אוי ובוי, החלב מתחיל לנזול. אני מרגיש עכשיו כאילו אני בסרטונים האלה שלוקחים טיורטים. אוקיי, אז עכשיו צריך... אוי ובוי. שנייה. אוי ובוי. מתוכנן. אם אמא שלי או אבא שלי צופים בזה, מצטער. זה לא אני, זה אח שלי. אז לוקחים כף. כן, כף של, אין לי פה כפות יותר, הבאתי את כל הכפות. הנה הכף הזאתי. אוי ואבוי. תראה, אני מפחד עכשיו שכל הקורנפלור ייפול לי. מלא. הנה.
כף קורנפלור, ואז טרן טן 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 טן, להרבב. זה באמת אחד החומרים הכי, עד שאין גופים בכלל. פן טן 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 נשפך לי עוד. אל תבקשו ממני לעבוד במטבח שלכם, כי למה... אופה. או... מוש. אוקיי, אז עכשיו... אוקיי, אז עכשיו צריך קקאו נשקורי. אוקיי, סליחה על העיכוב. עכשיו צריך כפית קקאו סלש שוקולית, כי זה כמעט אותו דבר. אופיה. אוקיי, אז עכשיו צריך רק להרבב את זה קצת, ואנחנו ממש קרובים לזיום של זה, ואז בסוף נעבור לטעימה של הכל. ושקשק ושקשק, שקשק ושקשק, ושקשק, שקשק, ושקשק, ושקשק, שקשק ולשקשק. פר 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 עכשיו לוקחים את הכוס השנייה ושופכים אליה את הכוס הזאת. ועוברים לדקה וחצי במיקרו. אני הולך לשים את זה. עכשיו אני אסדר פה קצת ואחזור אליכם. אוקיי, אז זה יצא. עכשיו אני אקשט את זה. טוב, זה פחות אקשט, זה יותר, אעשה את זה יותר טעים. וואו, אימאלה. יואו, סתכלו על זה, אני שם. זה צף. יואו, זה סמיך בטירוף, כאילו. שנייה רגע, אני חייב לבדוק את זה. יואו, אימאלה, כל כך סמיך. בואו נכניס את הזה. יואו, אימא. אוקיי, תאמין לי, גם כדי טעים אפילו. אוקיי, אני אתחיל במה שנראה הכי טוב כאן, וזה כמובן השוקו, אבל השוקו עדיין לוחץ ברמות של קביעה. אז נתחיל מהדבר השני שנראה הכי טוב כאן, שזה האוגיה, סתם, וזה, זה הדבר השני שנראה הכי טוב כאן. אבל, אוקיי. אוקיי, בואו נבדוק את זה. אוקיי, מעניין. תקלו, זה סופלה, כן? עושים רעש, מתפוצץ. לא הייתי אומר שזה לא טעים, זה מאוד טעים, אבל... לא בעיה אחת אם לא. שזה... טיפה קשה מבפנים, מבפנים זה קצת קשה, אבל ממש קצת. ולכן אני נותן לזה 9.5 מתוך... לא, לא 9.5, נתנתי קצת. 8.5 מתוך 10.
הקדמתי קצת, אמרתי שבע וחצי. אוקיי, אהבתי את זה מאוד. עכשיו... הדבר השני הכי טוב כאן, שזה כמובן שוקו, אבל אני לא אכול אותו עכשיו. אז נפתח עכשיו את הכלי. יוהו! מסיבה. אוקיי. אוקיי. וואו. אוקיי, זה דווקא לא רע כל כך כמו שזה נראה. דרך אגב, עוגיות שהשתמשתי בהן זה עוגיות שאימא שלי הכינה, כאילו של רחל מאופקים. זה העוגיות שהכנו. בונה, יש לומר אש. עוגיות אש. וואלה, ממש אהבתי. האמת, ש... את זה, זה. אני לא ממליץ לעשות את זה, אבל זה אפשרי גם... פשוט לשתות את זה, כי אין בזה ביצים. זה אפשר פשוט לעשות גם לפני שזה מוכן, אבל אני לא ממליץ, כי בואו נגיד שזה לא נראה לי טעם כזה טעים. וואו, יאללה, רק עכשיו אני שם לב. נשאר פה השוקולד צ'יפס מהעוגיות של רחל. בטוחן. נשאר פה השוקולד צ'יפס. הנה. וואו. ממש ממש אהבתי. אני ממליץ על עוגיות. מה קרה פה עכשיו? מי עשה את זה? אוקיי. קיצר הבית שלי רדוף. אוקיי. אני זה עצר לו. מוכרח איזה דבר. רגע. שכחתי ציון. הציון שאני... נותן לזה, בגלל שזה לא נראה כזה טוב, אני כבר מוריד לזה נקודה. אתה ממש טוב, בגלל אני לא מוריד כלום. או שזה פשוט נראה לא טוב בגלל שתמתי יותר מדי, אבל בסדר. אז לזה אני נותן... לזה אני אתן... וואי, זו התלבטות קשה זאת. 8, אני אתן לזה 8, אני אוריד לזה 2 נקודות. אני לא חושב שאם הייתי מציעה את זה למישהו, הוא היה כזה שמח. זה... קיצר הבנתי. וגם נראה לי שהמאכל הזה רדוף. טוב, סתם. אוקיי? וואו, וואו, וואו. אוקיי, השוקו רותח. אז אני אחכה שהוא יתקרר קצת, ואני אחזור אליכם. אני אוכל קצת. אני עדיין מזלם שלי. אוקיי, חבר'ה, אני חושב שזה כבר אפשרי, וואו. אשכרה, אני מחזיק את השוקו, אוקיי. אוקיי, איך זה? אין, זה אשכרה מייצר לו עוד שכבה, זה לא נורמלי. אוקיי, בוא ניתן. אוקיי. לא רע. אוקיי. שמעו, זה ככה ככה, זה... אין איזה קצת טעם, אבל זה ממש טעים וחם. זה מה שרצינו, אבל אין איזה כזה כל כך טעם. נותן לזה... שבע וחצי מ-10, שבע וחצי, כן. אין לי משהו אחר לתת לזה, שבע וחצי מ-10. אוקיי, אז המנצח שלנו זה הסופלה!
טן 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 טן, איפה? אין לי, איבדתי את הקטר שלי, אז מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה ביי. אה, טוב, שנייה.